ונראה עכשיו איך עורכים דף. נגיע לאיזשהו דף, לא משנה איזה. נבחר בדף שנקרא אצלנו ארגז חול, כי הוא דף שבדיוק נועד לדברים האלה, משחקים ולא שום דבר, רק לניסיונות. אז זה ארגז חול. נבחר אותו, מוצא לנו פה. אני הולך לדף. הנה, הגענו לארגז חול. יש בו כל מיני שטויות כרגע, בוא נערוך אותו. כרגע באמת זה סתם דברים שאנשים שמו פה איזשהו סרטון, ואיזושהי תמונה, וטבלה קטנה, דברים שאפשר למחוק. אז אני נכנס לעריכה, פה לטאב הזה של עריכה, זה עריכה של כל הדף. אני מוחק את כל הקשקושים שהיו פה, אני אכתוב זה טקסט פשוט. עכשיו אני רוצה שזה יהיה תוכן הדף, אני יורד למטה, אני הולך לתצוגה מקדימה לפני שאני שומר ושכולם יראו את זה, אני רוצה לראות מה עשיתי, שלא הלכתי דברים שלא רציתי. אז כתוב כאן תצוגה מקדימה, זכרו שזאת רק תצוגה מקדימה והדף עדיין לא נשמר, וזה טקסט פשוט, זה כל מה שיהיה בדף. בוא באמת נשמור את זה, נכתוב שמירה, וזהו, זה מה שיש עכשיו בארגז החול.